לפני שעבדתי איתו, אז הפחידו אותי המון ממנו. אמרו לי, תשמע, הוא אדריכל משוגע, הוא מפרק כל הזמן דברים, הוא לא נותן לך להתקדם, הוא כל הזמן תוקע אותך. כן, מה שלומך? הכל טוב. אהלן. מה קורה? סבבה. אז מה שהבעיה פה, תראה, עשיתם עבודה יפה, אבל באסה לי לפרק לכם אותה. אבל אנחנו צריכים שזה לא יהיה רציף. זה לא יכול להיות רציף, אני חייב לפרק חלק מהם. הלב יורד לתחתונים. כשאנחנו הגענו הנה, זה היה כמו עוגת יום הולדת כזאת, כאילו גן על ראש של גבעה, אבל שאין שום דרך להגיע אליה. הכל מוקף במצוקים כאלה של 4-5 מטר. המפגש הראשון עם הפרויקט היה בעצם לקבל סט של תוכניות שהן מאוד הפתיעו אותי בהתחלה. לא כל כך הבנתי את הפרטים, זה לא ביצוע סטנדרטי. לא בנינו קירות תמך, אלא פיסלנו מחדש את הגבעה, זאת אומרת, חצבנו מדרונות. מי שהולך בטיילת יכול לראות את מי שנמצא ברחוב, מי שנמצא ברחוב רואה את מי שהולך בטיילת. הקצה הדרומי של הגן, ששם היה עץ חרוב גדול שרצינו לשמר אותו, אז שם לא חצבנו את המצוק, אלא השארנו אותו ועטפנו אותו במין קיר מאוד דרמטי. חשבתי שקודם כל הקונסטרוקטור שאישר את התוכנית הוא משוגע. כשהסתכלתי על הציפוי של הקיר הזה, אמרתי שגם האדריכל משוגע. עכשיו, זה לא כמו כל קיר איטליאני סטנדרטי, שאתה מתחיל עם האבנים הגדולות למטה, ואז מתחיל לעלות עם אבנים קטנות למעלה. פה האבנים הגדולות באו למעלה, כמו שהם באו למטה, ולפעמים היינו על 3 אבנים, היינו מבזבזים יום שלם. אחד הדברים היותר מאתגרים היה בעצם להכשיר את הצוותים. רוב הפועלים שבאים מתחום התשתיות והפיתוח, הם רגילים להתמודד עם דברים די פשוטים. סלילת כבישים, מדרכות, אבני שפה, ופתאום אתה מביא אותם לפארק שהוא גם, יש בו נושא של שימור ארכיאולוגי. יש גת עתיקה, שהשביל ממש עובר לידה. הקיר טרסה המקורי, אתה יכול לראות אותו, זה הקיר החקלאי המקורי שבנו אותו לפני מי יודע כמה מאות או אלפי שנים. ופה בנינו את הקירות האלה שהם הגובל של היציקה. אחד הדברים שהיה מאוד קשה עם הקירות סנסנה האלה היה ללמד את הפועלים לבנות אותם לא בקו ישר. הכל פה זה פרשנות מקומית כזאת, איך בדיוק יהיה היציקה ליד האבן הזאת. בספסלים היה איך למרוח כאילו פרטים כל כך פשוטים של מריחת בוץ. שכאילו בבנייה קונבנציונלית אף אחד לא מורח בוץ באיזה ספסל, כי יוצקים או שמביאים מוכן. זה הקפדה לפרטים, תשומת לב לפרטים. אנחנו בעצם רגילים להיכנס ופשוט לשבור הכל ואז לבנות מחדש. ופה נקודת המוצא שלנו הייתה שונה לגמרי. פה אתה שומר על מה שיש לך. תראה, כשקיבלנו את הפרויקט, וכן, זה די היה כזה מפתיע, כי זה ממש ממש קרוב לקיבוץ שגדלתי בו. כשהייתי ילד, הגבעות האלה היו המקום שהייתי הולך לטייל בו לבד. מאוד אהבתי לטייל לבד בטבע, לא היה פה כלום, כאילו לא היה פה שום יישוב. אז כן, כשקיבלנו את זה, זה היה מין צביטה כזו בלב מצד אחד, שכאילו הולכים להחריב את המקום היפה הזה. ומצד שני, זה היה חלק מהמוטיבציה שלי בפרויקט, להצליח להציל איזו פיסה קטנה מהיופי הזה, מהגן עדן הזה. אתה מסתכל פה מסביב, כל הלבן הבוהק הזה, אז הנקודה הזו שהיא באמצע, שהיא שמורה, היא סוג של one of a kind כזה. התחושה שלי שאני נכנס בכביש שעולה לרמת בית שמש, זה שאני רוצה להגיע לכאן. וכשאני מגיע לכאן, אז משהו נפתח. יש משהו שאני זוכר, שהוא כמעט המפתח לגן הזה, וזה הפרט של השביל. המיקום של השביל ההיקפי שעוטף את ראש הגבעה, הוא יצא מאוד מדויק. והכוונה הייתה שהוא יהיה מספיק נמוך, כדי שמי שהולך בצד הזה לא יראה את מי שהולך בצד השני,
אבל מספיק גבוה כדי שיהיה קל מאוד לעלות לראש הגבעה. נוצר מצב שבעצם יש גן שיש לו 3 חלקים. יש לו את הלב של הגן, שזה האזור הטבעי, מעטפת של השביל שעוטף אותו ומפריד אותו, ומהשביל ומטה הכל חצוב. התשוקה של רם לפרויקט והמחויבות שלו לפרויקט הדביקה גם אותי. שי היה מנהל בפועל של העבודה כאן, הוא ממש חי את המקום, והוא מאוד נכנס לזה. פשוט עבדתי פה עם הידיים, הנחתי סלע, הסתכלתי בחזרה על הפרטים, לראות שאנחנו מבצעים. רם ויונתן הגיעו לכאן, אני חושב אולי פי 10 ממה שבדרך כלל אדריכל מגיע לפרויקט. וגם הם לכלכו את הידיים שלהם לא מעט. תן לי את זה רגע. תפתח את החלון רגע. גיליתי בן אדם מקסים, שאני מאוד אוהב לדבר איתו גם על דברים שהם לא קשורים לנושא של עבודה. אני עד היום מסתכל פה ולומד דברים חדשים, שאנחנו בסוף הפרויקט בעצם. למשל, גינון, לא היה לי מושג לפני הפרויקט הזה. אני מעריך ש50% ממה שנזרע, גם בלי טיפת מים בקיץ, יש פה אדמה, יש פה סלע אטום. שותלים מלא שקדים בלי השקיה, כן? זה שאני רואה אנשים אחרים שכבר לוקחים בעלות על כל מיני דברים. שי לבד מחליט, אני מזיז לי את הספסלים, זה לפי התוכנית זה פה, אבל פה יותר מתאים, אז הוא מיקם אותם שם נהדר, יופי. זה מקסים בעיניי. הוא לעולם יהיה הפרויקט שביצעתי. ואני חושב שגם בעוד 10 שנים, אני ככה, אם אני אהיה פה באזור, אני אגיע לכאן, אכנס, אעשה את הסיבוב שלי, אסתכל, לראות איך הוא יתפתח, כמו ילד שאתה מגדל. אני לעולם לא אסתכל על פארקים אותו דבר.